טוב שחזרתם. כעת נוכל להתרשם ביחד מההתנהגות של טבעות בגדלים שונים. בכדי שנוכל לבצע לימוד סיסטמטי, בואו נתחיל בטבעת הקטנה ביותר. ציקלופופן C3H6. וברור לנו שהזווית בין שני קשרים הינה 60 מעלות, אבל היות והפחמן רוצה להיות טטראהדרלי, הזווית קטנה מ-109.5 מעלות ל-60 מעלות, כך שהיא נדחסת ב-49.5 מעלות. לכן יש לנו הרבה מאוד מתח, ובמילים אחרות, השקענו הרבה אנרגיה ליצירת ציקלופופן. שימו לב, שכדי ליצור ציקלופופן, האורביטלים נדחסו וקיבלנו קשר בננה. בנוסף, אם נסתכל על השלכת ניומן בין שני פחמנים, נראה שהמימנים נמצאים במצב אקליפס, המהווה מצב אנרגטי גבוה. מה קורה בציקלובוטן? המתח התאוותי אינו יותר קטן, כי הזווית נדחסת רק ב-19.5 מעלות לקבלת ציקלובוטן מישורי. אם היינו מסתכלים על השלכת ניומן, בין שני הפחמנים הימנים ובין שני הפחמנים השמאלים, בו זמנית, נראה שהמימנים במצב אקליפסט, בטבעת המישורית. לכן, כדי לשחרר קצת את מתח הפיתול בציקלובוטן, המולקולה מתקפלת, כך שנקבל קונפורמר לא מישורי, דימוי מעטפה. אם נסתכל על השלכת ניומן לאחר הפיתול, נראה שהמימנים כבר לא במצב אקליפס. אם נסתכל על ציקלופנטן C5H10, נראה שהקונפורמציה היא של מולקולה מעט מקופלת, מויה מעטפה, ובהשלכת ניומן רואים שהמימנים כמעט במצב סטאגרט, ולכן המולקולה יחסית מאוד יציבה. המקרה האחרון שנבחן היום, נסתכל על ציקלוקסן, C6H12. ברור לנו שהמולקולה לא תהיה פלנרית, כי אז הזוויות יהיו 120 מעלות, וכבר אמרנו שהזוויות הן 109.5 מעלות. במקרה זה, הפחמנים יוצאים מהמישור ומתקבלת מולקולה שיוצרת קונפורמציה תמויה כיסא, ובהשלכות ניומן, בין שני הפחמנים, משמאל ובמימין, מקבלים שכל המימנים נמצאים בסטאגרד. אבל רגע, שימו לב שהסיקלואקסן יכול להסתדר בתור קונפורמר אחר, דימוי סירה. אם נעשה השלכה ניומן, נראה שבין שני הפחמנים בימין ובשמאל, המימנים באקליפס. והמימנים של ה-CH2 שמחברים בין ההשלכות קרובים ודוחפים אחד את השני. לכן הרי ברור שהקונפורמר הסירה הינו בעל אנרגיה גבוה ביותר, והמולקולה תנסה להסתובב על מנת לשחרר את מתח הפיתול שנוצר. במצב זה נקבל סירה מסובבת, או באנגלית טוויסט בוט. כדי שנוכל לסדר את כל הקונפורמרים לפי האנרגיה שלהם, נסתכל על הצמת הבא. המולקולה הסיקלואקסן הינה יציבה ביותר שהיא בקונפורמציית כיסא. כדי לעבור מכיסא לסירה מסובבת, אנו חייבים למתוח את שני הקשרים בין פחמן 3 ו-4 ולבין 4 ל-5, ולעבור דרך מצב כמעט פלנרי, מה שעולה לנו בהמון אנרגיה. מהמצב של סירה מסובבת, אפשר לעבור לסירה מסובבת לכיוון השני, רק דרך סירה. ואז כדי להגיע לכיסא השני, נדרשת מתיחה נוספת של הטבעת. שימו לב לערכי אנרגיה של צורת כיסא, סירה מסובבת, חצי כיסא וסירה. בשיעור הבא, נראה שעל ידי מעבר של ציקלוקסן ממצב כיסא אחד למצב כיסא שני, מקומות המימנים משתנים. להתראות.